ויקרב את העיל השני אל המילואים, וישמחו אהרון ובניו את ידיהם על ראש העיל, וישחט, ויקח משה מדמו, ויתן על תנוך אוזן אהרון הימנית, ועל בוהן ידו הימנית, ועל בוהן רגלו הימנית, ויקרב את בני אהרון, ויתן משה מן הדם על תנוך אוזנם הימנית, ועל בוהן ידם הימנית, ועל בוהן רגלם הימנית. ויזרוק משה את הדם על המזבח סביב, ויקח את החלב ואת העליה ואת כל החלב אשר על הקרב, ואת יותרת הכבד ואת שתי הכליות ואת חלביהן ואת שוק הימין ומסל המצות אשר לפני אדוני לקח, חלת מצה אחת וחלת לחם שמן אחת ורקיק אחד, ויעשם על החלבים ועל שוק הימין, ויתן את הכל על כפי אהרון ועל כפי בניו, וינף אותם תנופה לפני אדוני, ויקח משה אותם מעל כפיהם, ויקטר המזבח על העולה, מילואים הם לריח ניחוח, אישהו לאדוני, ויקח משה את החזה, ויניפהו תנופה לפני אדוני, מאל המילואים למשה היה למנה, כאשר ציווה אדוני את משה.